נקודה. אוקיי, ונדמה לו שהוא עבד. אז מה המהות של העבד? העבד זה החווה של הצמצום. נכון? כל בן אדם חווה סבל בגלל שהוא חווה צמצום. הוא עכשיו נמצא במונית, הוא שומע מישהו שצועק, הוא חווה צמצום. הוא אומר, עכשיו מישהו מגביל אותי את הנוחות שלי. הוא אומר, אני עכשיו מצומצם, אני עכשיו במונית ולא בים. אני ברעש ולא בשקט. הוא חווה צמצום. אוקיי? זה נקרא להיות עבד, אתה מצומצם. כי אם אתה אלוהים, אתה אומר, אני בכל מקום, אני בכל זה, אני לא מוגבל לצורה מסוימת, אבל אם אתה עבד, אתה בחווה שאתה מצומצמת.